החיים שלנו הם חיים שלמים רק באשר יש להם כתם. המסר של הולביין אלינו הוא שהחיים אינם שלמים אם אנחנו רק עובדים, רק מתפקדים, רק צורכים סחורות. אנחנו צריכים לשם חיינו ממש זיקה אל המוות, אל האהבה, אל האלוהי. שלום, אני יונתן הירשפלד ואני מדבר איתכם במסגרת סדרת הרשת המטמון, שבה אנחנו שולחים אתכם למצוא מטמון בערים שונות בעולם, והפעם אנחנו לוקחים אתכם ללונדון. אם אתם מגיעים ללונדון במטוס או בראש, ואתם מחפשים את המטמון, את היצירה האחת שככה תאיר לכם את הטיול, אני מפנה אתכם על השגרירים של הולביין בניישנל גלרי בלונדון. השגרירים שצוירו ב-1533 על ידי הולביין הם יצירה מאוד מאוד יוצאת דופן. על פניו היא נראית כמו עוד אחד מהדיוקנאות רנסנס שראינו הרבה כמוהם. הנה האנשים עם כל האטריביוטים, עם הסימנים והסמלים שלהם. הנה המעיל היפה, הנה הלאוטה שמסמלת שהוא אדם משכיל, הנה הגלובוס שמסמן שהוא טייל בעולם. אלה הם שגרירים קתולים של צרפת בחצרו של הנרי השמיני. אבל באמצע ציור, על הרצפה, בין רגליהם של השגרירים, מופיע כתם מרוח חסר פשר. הכתם חסר הפשר הזה, זה הכתם שרודף את חיינו כולנו. לכולנו יש בחיים את הכתם חסר הפשר שרודף אותנו. אנחנו יודעים לתת משמעות לכל דבר, ופתאום בלב חיינו, במרכז חיינו, יש איזו שגרירות של העין בלב היש, שגרירות של המוות בלב החיים, איזה מין חוסר פשר בתוך הפשר. הולביין עושה משהו נורא משונה. אם אתה מסתכל על הציור ככה, אז הכתם הזה הוא כתם, אבל אם אתה תסתכל עליו מהצד, אתה תגלה שהוא עשה אנמורפיזם. זאת אומרת, הוא צייר עיגול בצורת אליפסה. ואם אתה מסתכל עליו מהצד, הוא נאסף על ידי הקצרה לעיגול. ובעצם הכתם הזה הוא גולגולת. העובדה שהכתם הזה הוא גולגולת אומרת לנו משהו מאוד עמוק. מה זה כל הדברים האלה? מה זה הדוגמניות ומנחי השעשועונים והפרסומות והסלבריטאים והקפיטליזם והסחורות? מה זה כל זה? זה הכל היסח דעת. זה הכל דברים שנועדו להפעיל אותך כנשאי של ארנק, שנושא את הארנק מהבית למקום העבודה, למקום שבו אתה קונה סחורות וחזרה לבית. ובעצם כשאתה רואה את מערכת הסימנים הזאת, אתה לא רואה את ודאות מותך. אבל אם אתה מזיז את המבט ואתה רואה את המוות, הם כולם מתשתשים. הולביין רוצה להגיד לנו משהו שאפשר לכנות אותו אולי באוצר המילים על הקנייני, שאנחנו זקוקים לממשי. אנחנו זקוקים לדבר מה שהוא לא רק סימנים וסמלים, שהוא לא רק בעל משמעות. אנחנו זקוקים למפגש עם האימה המוחלטת של ודאות מותנו. החיים שלנו הם חיים שלמים רק באשר יש להם כתם. המסר של הולביין אלינו הוא שהחיים אינם שלמים אם אנחנו רק עובדים, רק מתפקדים, רק צורכים סחורות. אנחנו צריכים לשם חיינו ממש זיקה אל המוות, אל האהבה, אל האלוהי, אל הנשגב, התמיר והסודי שאין לו פשר, שהשפה לא יודעת מה לעשות איתו. אם אתם טסים ללונדון, אני באמת ממליץ ללכת לראות את הציור, לעמוד מולו ואז לעמוד לצידו ולעשות את המפגש הזה עם הממשי של הולביין. אם אתם מתעניינים בדברים האלה ואתם רוצים לשמוע עוד תכנים, עוד ניתוחים רוחניים, אינטלקטואליים ופילוסופיים של יצירות מופת, אני נותן הרצאות במספר רב של מסגרות, יש לינק לאתר שלי בדסקריפשן של הסרטון. אם אתם אוהבים את הסרטונים האלה, אני מציע שתעשו לייק לשחף דקל ולפרויקט כולו ותירשמו בסאבסקריפשן. יפה. אוקיי, סליחה.